יוצבת שמח. היום, ממש היום, אנחנו חוגגים 70 שנה מהיום שהרבי קיבל את הנשיאות באופן רשמי. באמירת המיימר בוסי לגני לפני 70 שנה ביוצבת תופשין י' א', ואנחנו היום ביוצבת תופשין פי א'. התחלת של דור השביעי. אז אנחנו חוגגים עכשיו 70 שנה של דור השביעי. דור השביעי מדור הראשון של אדמו"ר הזקן מייסד חסידות חב"ד. אבל מה זה התוכן וההורה בפועל אלינו? חוץ מזה שזה יום מיוחד. לפני כמה ימים, פונה אליי, תמים אחד, בוחר ב-770, וביקש לדבר איתי. ביקש רשות אם הוא יכול לדבר באופן פתוח, בלי כפפות. אמרתי לו, בוודאי, פתוח, כן. הוא שאל אותי, בינינו, מה זה הרעש הגדול הזה של יוצבת? ובכלל, של כל הכוח מסביב הרב. אמרתי לו, מה, אתה בחור פה בישיבה? נולדת בחסידות של משפחה חסידית בארץ? הוא אמר לי, כן, אבל באמת, אני מתבייש, אבל אני עודה שאני לא, זה לא מדבר עליי. אני נולדתי, הוא אמר לי, לאחר ג' תמוז. אף פעם לא פגשתי את הרב. יש תמונות, יש וידאו, יש סיפורים. אבל בשבילי זה כמו הבעל שם טוב, כמו אדמו"ר הזקן, כמו משה רבינו. זה סיפור. אני לא מרגיש מה זה נגיע אליי באופן אישי. ושמעתי במילים שלו, כמעט עם בחיות. זה היה באופן של תמימות, עם קנות כזה. לא חס ושלום באופן של להכיס. הוא פשוט רצה לדעת איך מסימים, איך מבינים את העניין של יוצבת והרב, נשיא של הרב, 70 שנה, באופן אישי, בחיים שלו. כשמעתי את התמימות, כשמעתי את האמת שלו, הרגשתי, לא סתם להגיד לו מילים, סיסמות, רציתי להגיד לו משהו שיחדור בליבו כמו שזה חדר בליבי. ואמרתי לו, אתה יודע, יש היום בעולם 8 מיליארד איש. בערך. כמה מהם, אני שואל אותך, כמה מהם מבחינים, מכירים במשימת חיים שלהם? המשימה שלהם. התפקיד שלהם בחיים שלהם. מה אתה חושב? שאלתי אותו. הוא אמר לי, אין ידע, מסתם רובם לא. אמרתי לו, נכון, לא רק שהם לא יודעים את המשימה שלהם, הם לא אפילו חושבים שיש להם משימה. כי אף פעם, לא, אף אחד לא אמר להם. זה לא חלק מהחינוך של העולם שלנו. ולא רק בגויים, אצל אומות העולם, אלא גם אצל יהודים. יש לנו ברכה מיוחדת, שהקדוש ברוך הרבינו שלנו, בורא העולם ומנהיגי, שלח אלינו שליח שלו, איש אלוקים, ושמו הוא הרבי, הנשיא שלנו. ובתופשין י' לאחר הסתלקות של הרב הקודם, דור השישי, הוא קיבל את הנשיאות באופן רשמי לפני 70 שנה. ומה התפקיד שלו, המשימה שלו? להגיד לנו מה המשימה החיים שלנו. בכל העולם. אז יש לנו כמה אלפי אנשים הזכות לשמוע מהרב במיימר הראשון שלו. מה התפקיד? תכלס ירידס הנשמה בגוף שלך. לכמה אנשים יש להם זכות וכוח כזה?
ומה התפקיד? שאנחנו הדור השביעי. הדור השביעי כמו הדור של משה רבנו, של אחרי שבע דורות מאברהם אבינו, שהוא התחיל העבודה להמשיך השכינה למטה, בדור השביעי משה רבנו, ובני דורי בנו את המשכן ועשו למקדש ושכנתי בשכם. כמו כן עכשיו, אנחנו הדור השביעי, לא בבחירתנו, לא עד עבודתנו. כי זהו מסתול, ככה. אנחנו דור השביעי וכל שביעין חביבין, כמו שכתוב בתחילת המים בבוסי לגני, תוף שניוד. והתפקיד שלנו, להמשיך השכינה למטה, להביא את הגאולה. שלאחרי אלפי שנים, של יגיע ועבדה ומסירת נפש, אנחנו, יש לנו רק משימה קטנה לפי ערך. כי אנחנו עומדים כננס על גב הענק, כל העבודות יחד, רק להשלים מייסה אחד, דיבור אחד, מחשוב האחס, להכריע קו המשקל, מבילאו ולעולם, תשוב והצולה, בלושן הרמב"ם. לכן זה נגיע לך, זה לא סתם סיפור. הבחור הזה התחיל לבכות, אני יכול להגיד לך, קנאתי. כן, היא פשוט קינה אליו, שהיה כזה רגש. הוא אמר לי, יש כוח. הבנתי. וזה הנקודה של י' שבט. באישיות פשוטות, היום הרששונה שלנו באיזה מידה. שאז קיבלנו ההצהרה, משימה שלנו. Mission statement. כמובן זה משימה לכל הדור, אבל לכל אחד מאיתנו חייב, אנחנו חייבים, איך להוציא את זה בפה על הידי הכישרונות והכוחות שלנו. אבל אז יש כמובן השאלה. זה כבר יותר מ-26 שנים מגימול תמוס. כן. והרבה בגולי, ואין לי בוסר, אנחנו לא רואים אותו. אז הרבה שואלים שאלה, מה זה דור השביעי? הרבה לא איתנו לחס ושלום, קו יוחל. ואפילו אם אנחנו מאמינים, השתק יחייתם מבחיוי, וכמובן, מעלה הלן הוא עמד ומשמש, אבקן הוא עמד ומשמש, אבל סוף סוף, זה לא בגולי, לעיני בוסר. אז איך, אפילו עם אמונה, אבל איך יכולים לעורר הכוחות, להמשיך, כמו שהיה בזמן היסדרס והגילויים של לפני ג' תמוז, לפני חוב זין עוד. אז יש שיחה מאוד מיוחדת של הרבה בי' שבט, תופשין חובוב. שם הוא דיבר על הגמורה בטיינס, בקשר ליעקב אבינו לא ימס. כך כתוב בגמורה, לא כתוב מסעה על יעקב אבינו. איי, גמורה שואלת, וכי סבדו סבדיה, וחונטו חונטיה. מה פירוש לא מת? גמורה אומר, עונה, עזרי בחיים, אף הוא בחיים. אז הרבי הסביר את זה באופן נפלא, באופן מיוחד. ובקיצר, זה לא כתוב בגלל שעזרי בחיים, אז הוא כאילו גם בחיים, כאילו יש לו המשך, אלא מה זרי בחיים? אף הוא בחיים, באותו מידה, באותו תקף. הרבי מסביר, כי לפני תופשין יוד, לפני 16 שנה, לפני תופשין חובוב, אז כמובן הרבי היה נשומה בגוף, חיים בחיים גשמים, כמובן שזה חי צדיק, זה חיים רוחנים, זה העיקר, והגשמי זה רק תופל, תופל לרוחניס, אבל פה יהיה נשום בגוף. היום הוא רק בלבוש אחר, לא בגוף גשמי. אבל זרי זה כאילו הוא
הוא עצמו. ובמילא, אם זרי מתנהגים כמו שהם בחיים, שחיים וכל החיים שלהם זה כמו המשך וממשיכים הפעולות והעבודות וכל התרס של הרבה, אז הוא בחיים. ואם חז ושולם, הם לא עושים את זה. זה לא רק שיש חסורן בהם, זה גם חסורן כביכול גם בהרבה עצמו. אם אנחנו ישנים, אז כביכול הוא בחיים זה גם כן בספק. כי לא אומר שזה תולי בנו. כמובן, מי ביקש את זה, מי רצה את זה. טוב מאוד שהרבה הוא הבעל הבית. אבל כביכול נתן לנו את האחריות שהוא יהיה בהמשך חיים על ידי שזרי בחיים. זה דברים מעבילים, מדהימים, באופן חיובי. האחריות שלנו. אני פוגש אנשים ככה, אלה משעידן, דתיים, חרדים, והם אומרים לי, כמו בדרך ציני כמעט, נו, היה לכם רבי גדול, כן, היה לו חלומות, משיח, חלומות למל יוסף, אבל בפה ממש אתה עכשיו כמו אנחנו, כולנו מחכים על משיח. זה היה רעיון טוב, היה הרבה עבודה בכיוון זה. זה פושט ממש, יש מזה צער גדול. לא בגלל המילים, שזה כאילו חילול של הרב. כמו שכתוב בתהילים, שאומרים ששיין ישראל, מה יהיה עם רגועים, היה לקיכם. שואלים, היה הרב שלהם. והמילים של השיחה של טוב של חובוב, חודר בליבי וחודר בכל הלבבות שלנו. אז מה? שזה תולי בנו. אם אנחנו בחיים, ולא רק בחיים, באופן של מיילון בקדש, ולא רק מחכים, או חושבים על העבר, אלא מה? שאנחנו הולכים ישר הלאה, וממשיכים, אז הוא בחיים. הוא בחיים, ממש כמו זרי בחיים. זה אותו דבר. להלביש את זה קצת, אני רוצה לספר כמה סיפורים. הרב מרש הסתלק בי"ג תשרי תופרש מם גימו. זה היה ממש יום לפני ערב סוכות. אז לא היה אימייל ולא היה אינטרנט ולא היה טקסטים וכולי וכולי. אז עד שהחדשות, הצער הזאת הגיע לכולם, זה הלך כמה, משך כמה ימים. בצ'רניגוב, שאז היה הרב בצ'רניגוב, הרדץ, חיין, רב דוד צבי חיין, אז הגיע ההודעה מצערת בהשען הרבה. סיפרו על זה לרדץ בליל שמיני עצרת. כשמישהו אמר לו, הרבי עזב. כך אומרים ביידיש, הרבי זווק. הוא התעלף, נפל על הרצפה, בשום איפן עם כל התרבולות לא יכולים לעורר אותו. זה היה ממש סכנת נפשות. אחד חשב רעיון להביא את האבא שלו, הפרץ חיין. הפרץ חיין היה כבר זקן, היה בבית, היה חולה, ממש בשנים האחרונות שלו, בשנה האחרונה שלו. והביאו אותו לבית הכנסת. הפרץ, אגב, היה היחיד שאומרים שראה שישה רבים. היה ילד קטן בזמן אדמור הזקן, והוא ראה את הרב רייץ כשהוא היה ילד קטן. שיש רבים, מעלת רב עד הרב רייץ. הביאו אותו, הוא ראה את הבן שלו רדץ על הרצפה, ירד למטה, ודיבר אותו בתוך האוזן, הוא אמר לו, הרב גייט קיימל נשתבק. הרב אף פעם לא עזב.
ופתאום רדץ התעורר. כמובן, היה צער, אבל הוא רקד בשמחסטייר בקופש של שמי הצרס. הרבג הקם להשתבק. סיפור שני, שזה כששמעתי את זה פשוט הבהלתי. קראתי את זה באיזה קיבוץ בשם אחד מזקני החסידים מדור הקודם, שמו הרב קוניקוב. הוא ספר ככה. בזמן הרב המערש, בלובביץ', בעיר לובביץ', אז הבית של הרב, הדירה של הרבים, היה מחובר לבית הכנסת של, ששם התפללו ושם היה בית מדרש. כבר מזמן אדמו"ר המצאי. בין החדרים של הדירה של הרב לבית הכנסת היה פרוזדור כזה, אבל לא השתמשו הם עברו בחוץ להבניין ונכנסו הרבים בכניסה הראשית, לא דרך המעבר הזה. פעם אחת באמצע הלילה, בערך חצי לילה, היה חוסיד, שמו היה רב ירחמיאל. חסידים הגדולים, חסידים ישנים, וגם כן היה חבר עם הרב מרש כשהם ילדים בחדר. אבל עכשיו הוא היה חוסיד. הוא יושב ולמד חסידס. בחדר שני, על יד החדר הראשון של הבית כנסת הגדול לפי ערך, ושם היה הפתח, הדלת, לפרוזדור, למעבר, לבית ודירה של הרב. פתאום, הדלת הזה פתאום נפתח, והוא עמד וראה את הרב מרש. הרב מרש הלך כזה באיפן משהו מוזר קצת, כשנראה שמישהו יהלך אליו, והוא לווה מישהו מחוץ להדיר. אבל הוא לא ראה איש, אבל הרב מרש ראה אותו, וזה היה גם כן מעצב לא רגיל, כי אף פעם הדלת הזה, לא פותחים את הדלת הזה, פתאום פה הרב מרש, רחמי למד שם, והרב מרש הרגיש שהוא יוצא לדעת מה קרה פה. אז הרב מרש אמר לו, אני מלווה מישהו, היה לי אורח, ואני מלווה אותו. רבי רחמיאל היה חכם, הוא לא שאל את הרב מרש, אני לא רואה כלום. הוא שאל את הרב מרש, ואיפה למד הרב איך ללוות? הרב מרש אמר לו, אני אגיד לך. כשהייתי ילד, כל לילה היה לי שיעור עם האבא שלי, הצמח צדק. לרבע שעה למדנו חסידס לאחרי תפילת מערב. לילה אחת, פתאום, אני מגיע בשעה לאחרי מערב, והדלת של אבא שלי והחדר שלו, החדר היחיד שלו, זה היה סגור. וזה היה משהו לא רגיל, כי בדרך כלל הדלת היה פתוח, חוץ מזמנים שהיו לה אורחים או איזה ערך. ואז הוא היה מגיע, הוא היה מדיע למשפחה שיש לי ערך הלילה. אבל הרבה, אבא שלי לא הדיע כלום, והדלת סגור. הייתי כילד, ותומים כזה, היה לי קצת חוצפה, הסתכלתי בתוך החור, מה נמצא שם בפנים? וראיתי, האבא שלי, והיה מישהו ערך שלו. ולפי הציור, זה היה אדמו"ר המצאי, הזקן, הסבא שלי. החלטתי, אני לא מוותר על השיעור שלי, דפקתי על הדלת, אבא שלי אמר, מי זה? אמרתי, השמי, הרב היה שמו שמואל, וצמח צדק פתח את הדלת. ואמר לה, הערך, כך הוא קרא את הגסט, הערך, הוא אמר, זה הבן שלי, שמואל, הבן הצעיר שלי, ואמר לו, שמואל, זה יש לי ערך מכובד, הוא לא אמר את השם. הערך,
פנה על תצמח צדק ואמר, תגיד לבן שלך לחזור איזה משהו בחסידס, איזה עניין בחסידס. כל זה מספר הרב מרש לרב רחמיאל בחדר הקטן, בחדר שני. הרב מרש אמר לרב רחמיאל, מה אתה חושב, שאני אגיד חסידס לפני אבא שלי וסבא שלי? לא. אמרתי לאבא שלי, תגיד לה ערך, בבקשה, שהוא יגיד חסידס, ואני אחזור על זה. והוא הסכים. הסבא שלי, הערך, התחיל להגיד משהו, כמה מילים, כמה דקות, ואחר כך נו, ואני חזרתי, והערך אמר לאבא שלי, דיין שמול זוגת גוט גוט. השמול שלך, הצעיר, הילד, שהרב מרש, ארזוקת, הוא אומר, טוב, טוב. ואז האבא שלי ליווה את הסבא שלי מחוץ לחדר. שם למדתי איך ללוות. כך אמר הרב יחמיאל. אבל ממש ברגע זו מישהו נכנס בתוך החדר שני, הרב מרש אמר לו, חשב, שכחתי, העיקר. רב יחמיאל היה חבד חוסד. יחסיד של חבד, יחסיד חבד, מייכן, ולא התפעל מהמפס הזה, איך ללוות אורחים, שהם לא נשומס בגופים. הוא שאל את הרב מרש, נו, מה היה התרא? מה סבא, מה הרב אדמור המצאי, איזה תרא הוא אמר? מה חזרת? אז פתאום, באות הרגע, מישהו נכנס, מישהו מהאנושים פשוטים, הרב מרש אמר, לא, לא, לא עכשיו, אנחנו נדבר עוד זמן בזה, עוד איזה זמן על זה. זה לא סוף הסיפור. בבוקר, פתאום מגיע הרזו והרב רשב, הילדים של הרב מרש, והם שואלו לרב רחמיאל, מה קרה אתמול בלילה בערך חצי לילה? רב רחמיאל אמר להם, אם אתם יודעים למה אתם שואלים, והם אמרו, אנחנו רוצים לדעת, מרווילן ויסן, ויפלס איז גוון ביסגלוס. אנחנו רוצים לדעת עד כמה זה היה בהתגלות. אז הרבי לא עוזב, יש רבי איתנו. עוד סיפור. שמעתי את זה מזקני חסידים בזמן שהייתי תלמיד בישיבה פה ב-770, ברב שמואל, מרב שמואל לויטן, של אחרי הסתלקוס של הרבי, של הרבצן, רבנית חיים מושקת של הצמח צדק, זה צמח כאילו הלך באיזו בבדידות, לא היה ממורים, לא יחידס, והחסידים הצטערו מזה מאוד, ושאלו את הצמח צדק, והוא אמר, מה יכולים לעשות? אין מלך בלי מטרוניסה, אין מלך בלי מלכה. הם אמרו, התרא זה המלכה, המטרוניסה. לא. אבל פעם, אני לא יודע כמה זמן זה נמשך, אצל הרבי שלנו גם כן היה משהו מאחרי חוב בישבט, שינויים, וזה היה כמה חדשים, צמח צדק. יום אחד הגיע החדשות, הצמח צדק יוצא להגיד מה עם רחסידס. כמובן השמחה הגדולה לאחרי כל החדשים האלו. וכולם הגיעו ללובביץ' וגם רב הילל מפריץ', הילל פריצ'ר. הוא היה כבר זקן ולא היה בריא, אבל מים רכסידי של הצמח צדק? לא. תוס ותנישת פרפל. והגיעו והחיכו. חצי שעה, שעה, הצמח צדק לא יצא. רב הילל לא הרגיש טוב, והוא צריך לצאת מהחדר שם. כשהוא הלך לצאת, הוא שמע שני אברכים מדברים, ומה שהם אמרו, זה לא היה דרך ארץ. הם אמרו, דיברו על הצמח צדק, כאילו שאולי הוא במצב של, אני לא רוצה אפילו לחזור על זה. אבל לא דיברו בדרך ארץ כמו שמדברים על רב. רב הילל היה מאוד מצטער מזה, הוא הולך אליהם, פתאום היה לה חיית חדשה. הוא אמר להם, שוונצלך, שוונצלך, שוונצלך. ווס מיינטיר, הרבי
is eigen an noz mit am oil. A Rebbe is a lakus. Und bishase da a helma fa lakus, I da a helma fa Rebbe. Matem chashvim, schwenzelach, schwenzelach, schwenzelach. Dem yichalim letargem et ze. Ech shed merutzim. Schwenzelach, schwenzelach, schwenzelach. Matem chashvim, sha Rebbe hu a naim af, vaz naim. A Rebbe hu a lakus. Vim yash helma la lakus, yash helma la Rebbe. אנחנו צריכים לחשוב על מילים כאלו. זה לא הרבי חס ושלום לא איתנו. יש הלם. לא מבינים מה הלם. זה הלם על הלכוס, הלם על הרבי. זה אותו שאלה. למה יש הלם על הלכוס? וסיפור האחרון שאני רוצה להגיד, ששמעתי באותו מימד, באותה ספעדות, שהצמח צדק פעם רב הלל הגיע לצמח צדק ליחידס. ובדרך רוגל, בדרך הרוגל, הוא היה האחרון. למה? כי חוץ משאלות שלו, היה לה גם כן שאלות של החסידים שלו, כאילו. האברכים שלו, התלמידים שלו. היה, אומרים עליו שהוא יהיה כמו חצי רבי. למעל יוסף. והוא היחיד, מילא הוא שאל את הרסם, קצת את כל השאלות שלו, היחיד נגמרה, הוא עומד, הוא לא יצא. זאת אומרת, קצת, נובוס יצט. מה עוד? הוא אמר לצמח צדק, יש לי תשוקה, אני רוצה לשמוע חסידס מה צמח צדק. אני מבקש שהרבי יגיד מיימר, יגיד חסידס, הרבי זלזול מחסידס. צמח צדק אמר, זה שלוש בבוקר, יש זמנים קבועים לאמירס דח, לאמירס חסידס. אז הצמח צדק אמר ויצא מהחדר. רב הילה לא הלך הביתה. המינג היה לאחר יחידס, כל אלו שהכנסו ליחידס, היו מתוועדים לאחר כך. והם התחילו להתוועד. מה קרה? בעוד שעה בערך, הצמח צדק חזר, ישב במקומו, ואמר מים לחסידס. ומה, ואיך קיבלו את זה החסידים? התוועדו כל הלילה, אחרי המיימר. הרבי גייט קיימו להשתווק. אם מחכים עליו, הוא יחזור. אם לא מחכים, ולא שמו את המשפט. כי אי אפשר שיהיה קפידה של הרבה על חסידים, חמונו לצלן. אלא יכול להיות מצד החסרון שלנו, שיש לנו שאלות, ואז, אם לא מחכים, אז מה אני יכול להגיד לכם? לי, י' שבט 70 שונה. המשימה שקיבלנו לפני 70 שנה, של דיר השביעי, לפני 30 שנה, תות אלץ וסרקנט, תעשה כל אשר ביכולתכם, להביא את הגאולה. הרבי נתן לו, וכמו שהוא אמר לאחרי המים מרטוב שיור א', לפני 70 שנה, רצח נשתיים פייג לכם בוזים. אל תחשבו שאני אעשה כל העבודה. כל אחד לכם, כל אחד מהם, מכם, יש לכם עבודה. איך ונג'ל לבין, אני גם כן יעזור לכם. אבל אתם צריכים לעבוד, עבדה בכיח עצמי. על זה מחכים. יש שאלות, כולנו יש שאלות. למה זה קרה גימול תמוז, חפזיין עודר? למה כבר 30, זה כבר 26 שנים? אבל שאלות זה לא הנקודה פה, זה הנקודה המייסה בפייל. אנחנו הדיר השביעי, לא בבחירתנו ולא על ידי עבודתנו. זה המצב, זה התפקיד שלנו, המשימה שלנו. אז ב-70 שנה בדיר השביעי, 7 פעמים 10. אז עכשיו הגיע הזמן שנחליט יחד, בכל אחד מאיתנו, שנעשה ממש מהפכה להגיע לכל יהודי, ואפילו אין עם יהודים. רבי דיבר על זה שיחות ארוחות, בהממים, בשיחות. על שבע מצוות בניח, להפיץ צדק וישר. ובתוך מסירת נפש, וכמו שכתוב בפרק שלומדים השנה, פרק י' א', עם הביורים של הרבי בתוף של חוף א', תוף של מ' א', שמבזבזים כל העצס, שהיו כמוסים וחמוסים וחתומים, דיר אחר דיר,
ואפילו המלך עצמו משליח חייב מנגדי. וחסידים אומרים שזה קודם כל הרב הקודם ועכשיו הרב שלנו. מוסר נפש על משיח וגאולה. כי בגד הניצחון, הניצחון על הסיטרא אחרא, על הלאום הזה, על שטוס דה לאום הזה, מבזבזים כל העצס, כל העצס שכתומים שנלמים מעין כל חי, ממש לעצמוס. בעד מי? אנשי חייל, אנושים פשוטים כמונו, אנושים פשוטים שעומדים על סף, שעומדים ולוחמים ולא ישנים. ומה זרי בחיים, אף הוא בחיים. כשאנחנו עושים את זה עם חייס ועם איסופה, ויושבים יחד כמו שהרב דיבר, שאולי יהיה אחד, שני, שלישי, שיתעצו, זמר את זה, ווסטון ויצטון, אין ספק שיכולים לשבור את הקיר, להביא כפר הגאולה, כמו שהרב הבטיח לנו. שרק מייס אחד, דיבור אחד, דיבור אחד, מחשוב אחד, יכול להכריע, ומביא גאולה וישוע, כל העולם, לכל אחד מאיתנו. וניסקה, זנזך רב נדול למטה, מסור לתפוח עם נשמה בגוף, כמו שהרב סיים את המיימר, לפני 70 שנה. יום טוב שמח, י' שבט שמח, בוא יחד, אחינו, נתן נחס רוח אמיתי לרבה, הוא בחיים,